כך מדבר עכשיו אין עוד בן אדם במדינה שמסוגל עליו מי בא לקרב צ'יק צ'אק צ'ק בעובר משהו לא ידעתי, לא שמעתי אמונה בלב שלי אבי לכן ניצרתי אנשים שמים לי רגל את כולם כיסרתי אני מקליף באולפן שלי פוקט במועדון שלא שמים את זה ברדיו רק נשמיע בתוכנית שלי כפה לתופת אימפריה אמת לא חיים בתוך סרט תבין אני ישראלי עצמני תל אביבי עצמאי אמיתי ולא תצליחו לעזור שלוחש, שם קובע, זה אנטיפש, מהפה שופך את הדלת, מי מחבר?